אדם ככל שהוא נותן יותר, הוא אוהב יותר. יש אנשים שחושבים שכשהם אוהבים מישהו הם נותנים לו. הם לא מבינים שבעצם הנתינה אתה יוצר אהבה. טל עומדת לפתוח דף חדש, חיים חדשים. אנחנו רוצים לברך אותה, שהבית שלה יהיה מלא באהבה, שבורא עולם יזכה את כל עם ישראל להבין מה זה אהבה. קירותיי, בורא עולם מלמד אותנו תכונה של נתינה. אהבה, אהבה לשון, שימו לב, שורש המילה אהבה זה הב. הב זה תן. בורא עולם, כל המהות שלו היא בנתינה, וזה מה שהוא רוצה מאיתנו. הוא רוצה שנלמד מהתכונות שלו שהן נתינה. אדם ככל שהוא נותן יותר, הוא אוהב יותר. יש אנשים שחושבים שכשהם אוהבים מישהו הם נותנים לו. הם לא מבינים שבעצם הנתינה אתה יוצר אהבה. הב, תן, זה אהבה אמיתית. בורא עולם מלמד אותנו מה זה לתת. בורא עולם יש לו אהבה שאינה תלויה בדבר. אהבה ללא גבולות. יש פה מישהי שחושבת שיש משהו שאנחנו יכולות לתת לקדוש ברוך הוא. יש משהו שאנחנו יכולים לתת או נותנות. אהבה, אהבה, הודיה, נתינה. אני רוצה לשאול אתכם שאלה, יקירותיי. האם הוא זקוק לאהבה שלנו? האם הוא זקוק לתודה שלנו? האם הוא זקוק למשהו מאיתנו? אז אתן מבינות השאלה שלי? בורא עולם לא צריך כלום מאיתנו. הוא ברא אותנו, אנחנו הילדים שלו, לא משום שהוא חסר, אלא משום שיש בו כל כך הרבה אהבה שהוא רוצה לחלק אותה איתנו. אנחנו כשמביאים ילדים לעולם, זה חוסר שלנו, לכן אנחנו מביאים ילדים לעולם. שלא כמו אצל בורא עולם. כשאנחנו לומדות לומר תודה על כל דבר, ולו הקטן ביותר שיש לנו בחיים, יקירותיי, כל דבר שאנחנו מקבלות מבורא עולם זה מתנה. לא משום שמגיע לנו, לא משום שאנחנו צדיקות גדולות, לא שלמעשים שלנו אין השלכה על החיים שלנו, יש, אבל זה לא קשור. אהבתו של בורא עולם אינה תלויה בדבר. הבן שלי אמר, אמא, אם את היית מבינה מה זה אהבה של בורא עולם, הנמלה שאנחנו בטעות דורכים עליה, בורא עולם אוהב אותה יותר משאנחנו אוהבים את כל הילדים שלנו ביחד, מבחינת גודל האהבה, שנבין על מה מדובר. אם כן, אהבתו של הקדוש ברוך הוא אלינו אינה תלויה בדבר, והוא מעניק לנו כל יום וכל רגע בחינם. לכן אנחנו צריכות להבין כמה תודה אנחנו צריכות לומר לקדוש ברוך הוא. ויקירותיי, הקדוש ברוך הוא אומר, מי מכירה את המושג? יש מושג שאומר שכל הכופר בטובת חברו סופו שיקפור בטובתו של מקום. מי שלא מכיר טובה לחבר, לאמא, לאחות, איפה אחות? איפה ימית? ואיך קוראים לאחות? בת אל. יקירותיי, כמה תודה. בורא עולם אומר, אם את לא מחנכת את עצמך להבין את המשמעות של הכרת הטוב בין אדם לחברו, סופו של אדם שיגיע עד כדי כפירה בקדוש ברוך הוא. נשמע הזוי, לא? נכון? אבל בורא עולם אומר את זה, אנחנו סומכים עליו, כי הוא ברא אותנו והוא יודע איך נפש האדם פועלת.
הוא אומר, את חושבת שזה מתחיל פה בין אדם לחברו? את טועה יא חביבתי. את יודעת איפה מתחילה התכונה לעבוד אצל האדם כדי להגיע לדרגת הכרת הטוב לקדוש ברוך הוא? מי חי, צומח ודומם. מי חי זה הגיוני, מי צומח זה הגיוני, מי דומם. הכרת הטוב צריכה להתחיל בדברים שאנחנו משתמשים בהם, בבית, במקרר, להכיר טובה לבורא עולם, לכל אחד, על המזגן שיש לנו, על כל דבר שיש לנו. מאיפה אנחנו לומדים את זה? הקדוש ברוך הוא לימד אותנו כשמשה רבנו בא לגאול את עם ישראל ממצרים. המכות הראשונות הוא אומר למשה, אתה לא יכול להכות, אתה לא יכול לעשות אותם, אהרון צריך לעשות אותם. המכות הראשונות זה דם, בנות, דם, צפרדע וכינים. שלושת המכות האלה אהרון עושה אותם. למה? קדוש ברוך הוא אומר למשה, אתה חייב הכרת הטוב. אתם יודעים למי? ליאור. למה? כי היאור מה? היאור הציל אותו. מכה שנייה, להכות על החול הוא לא יכול. למה? מכת קינים. מכת קינים. הוא אומר לו, אתה לא יכול להכות בחול. למה? הוא כיסה את המצרי. הוא הרג מצרי שהיכה עברי. הוא אמר לו, אתה לא יכול להכות בחול, הכרת הטוב. תגידו לי את האמת, מה זה היאור הזה? משה, אל תכה ביאור. למה? פעם הבאה שהוא יבוא לשוט ביאור, היאור יגיד לו, סליחה משה, עד כאן, אתה כפוי טובה, לא רוצה שתכנס אליי. חול? או אתה תבוא לטמון עוד מצרי פה, אני אעיף עליך חול. תגידו לי מה הרעיון? שימו לב, זה הרעיון של כל מה שאני אומרת פה. החול מרגיש, היאור מרגיש. הקדוש ברוך הוא אומר, נכון, החול לא מרגיש והיאור לא מרגיש, אבל אתה כן מרגיש. אם כן, התכונה של הכרת הטוב מתחילה בחי, צומח, דומם. הכרת הטוב מתחילה מהדברים הקטנים. זו תכונה שנבנית בתוך נפש האדם, ורק כשאדם אומר תודה, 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 תודה אחד לשני, הוא מגיע לדרגת הודיה שאמורה להיות מספיק חזקה להודות לקדוש ברוך הוא. אספר לכם סיפור, אנחנו עוברות להפרשת חלה. סיפור שהתפרסם לא מזמן, ואני חושבת שכולנו יכולות לאמץ את הסיפור הזה ולהבין כמה טוב השם, כמה טובה התכונה של להגיד תודה. מסופר על אדם אחד בבני ברק, סיפור שהתפרסם לא מזמן. יהודי אחד מתעורר בבוקר והעין השמאלית שלו עיוורת, לא על אף אחד מעם ישראל. בן 45, כל החיים שלו רואה בשתי עיניים בריאות, העין פשוט שבקה. הלך למיטב הרופאים, אמרו לו, אדוני, פה בארץ אין סיכוי, יש רופא אחד, מומחה הגדול בעולם, הוא נמצא באמריקה, אם תגיע אליו ויש סיכוי להציל את העין, הוא היחידי שמסוגל. אוספים כספים, מגייסים כספים, והוא טס לאמריקה. הוא מגיע לרופא, עושים לו את כל הבדיקות שיש, בדיקות מקיפות, ומגיע הרגע עם כל התשובות. הוא יושב מול הרופא בציפייה לשמוע מה הרופא יגיד לו. הרופא מסתכל והוא אומר לו, צר לי להגיד לך שאין סיכוי, העין הלכה, אני מצטער, עשינו כל מה שאפשר, אין מה לעשות. הבן אדם הזה חוזר ארצה, מביא את כל המשפחה שלו ואומר, אני רוצה ללכת לכותל להתפלל, אני מבקש כולכם תבואו איתי. כולם באים, הוא נעמד מול הכותל וכולם בבכי והתרגשות, והם חושבים שהוא עומד לקרוע שמיים, לקרוע שחקים בתפילות, לבקש מהקדוש ברוך הוא שיבטל את רוע הגזרה, וכולם עומדים בציפייה נרגשת, והאדון היקר מתחיל לצעוק, תודה לך בורא עולם,
תודה שנתת לי שתי עיניים משך 45 שנה. תודה לך כי אני יודע שזה הדבר הכי טוב בשבילי כרגע. אם אני צריך להיות עם עין אחת זה הדבר הכי טוב עבורי, ואני מודה לך מקרב לב. אתם יכולות לתאר לעצמכם איך כולם הרגישו שם? איזה התרגשות, איזה משהו שלא ציפו לו בכלל. וחזרו הביתה כולם, הוא מחזק את כולם שהכל טוב והכל לטובה. הסיפור הזה עשה כזה רעש, הגיע לגדולי ישראל, ובאמת פרסמו את זה בכל מקום. עוברת לה תקופה, והעין מתחילה לזוז. עוברת לה תקופה, והוא מתחיל לראות טשטושים, ואחר כך הוא מתחיל לראות דמויות, והעין חוזרת לתפקד. השתבח שמו בורא עולם. מגיע אליו אדון, דופק בדלת, הסיפור לא נגמר, הסיפור כבר מתחיל. מגיע אליו אדון, דופק על הדלת ואומר לו, אני באתי לשתף אותך בסיפור מעשה שקרה לי בזכותך. שמענו את הסיפור שלך. יש לי שתי בנות, היום קוראים לזה מעוכבות זיווג. אז יש לו בת 37 שלא התחתנה, ויש לו עוד בת 35 שלא התחתנה, והם עשו סגולות והם עשו 40 יום פה ו40 שם והפרשות חלב ומה לא. והוא שמע את הסיפור. האבא הזה הגיע הביתה יום אחד, אמר כולם להוציא דפים ולהתחיל לרשום כל מה שיש לכם, להגיד עליו תודה לקדוש ברוך הוא מאלף עד תף. לא לחסוך, להסתכל מסביב ולהבין שכל מה שיש לך קיבלת במתנה, כמה תודה אתה חייב. וכולם ישבו ועשו רשימות, והם החליטו מאותו יום שהם לא מתלוננים, אין קושיות, עשו את כל ההשתדלות, מרפים. מרגע זה הם אומרים תודה לקדוש ברוך הוא על כל דבר. באתי להגיד לך, אומר לו האדון, שאחרי חודש הבת 35 התחתנה, הקטנה, ואחרי חודשיים גם הבת 37 התחתנה. אז באתי להגיד לך תודה. אתם מבינות איזה כוח יש לתודה? לפעמים אנחנו מתפללות ומתפללות ומתפללות ומתפללות, ועם עד כדי עם הראש בקיר, כי אנחנו כל כך רוצות ישועה. דברים גשמיים יקירותיי, אנחנו צריכות ללמוד באיזשהו שלב להרפות. עשינו השתדלות, בוא ניתן לקדוש ברוך הוא לסיים את המלאכה. בעניינים רוחניים לא, להמשיך להתפלל. אבל הקלף המנצח זה ללמוד לומר תודה. אז אני מודה לכם על ההקשבה יקירותיי. אנחנו מתחילות את הפרשת החלה, ויהי רצון שהמילת תודה תהיה שגורה לנו בפה, בעזרת השם. שנותן לי להיות אדם שמח בעולם.